אליסיה. בוקר טוב, גיל. תודה שהצטרפת אליי לאולפן הווירטואלי בדרום פורטוגל של AI, מדברים על AI. ורציתי לדבר איתך על אומנות. את צלמת, אומנית, יוצרת. אני נורא הופתעתי שאת עברת ל-AI, והסיבה שאני הופתעתי זה כי את התעסקת עם הדברים הכי עדינים, הכי קטנים, של לאסוף בחוץ עלים ולאסוף אבנים ולעשות מהם אומנות. ראיתי את זה, זה נראה לי כמו הדבר הכי אנלוגי, הכי טבעי, הכי מתפורר, קומפוסט שיש בעולם, ופתאום משם את קופצת לעיסוק ב-AI. אז הדילוג הזה הוא לא היה מובן לי. דווקא הסדרה הזאת שקראתי לה כלוב הצלעות, היא קודם כל התחילה בסגרים הראשונים של הקורונה, שהיו לכולנו, אני חושבת, לא פשוטים. אני באופן אישי לקחתי את זה מאוד קשה, גם המרחק מהילדים שלי, בכלל הסגירות הזאת, ופתאום למצוא את עצמי די חסרת מס, אפשר להגיד. כאילו באיזשהו רגע הבנתי שאני יכולה קצת יותר להתבונן, לעשות סוג של פאוז, לצאת לטייל עם הכלבה בשדות ליד הבית שלי, ולתת לה את הזמן להתבונן בסביבה, וגם אני התבוננתי בה. ובאיזשהו רגע התחלתי לאסוף כל מיני זרדים וכל מיני נמלים וכל מיני חרקים כאלה, והתחלתי לצלם. לקחתי, כאילו הנחתי את זה על השולחן בחוץ, והתחלתי לצלם את הדברים האלה. ואני תמיד מתייחסת לצילום הדיגיטלי, שכבר הרבה שנים אני עובדת איתו, כמו שהתייחסתי לצילום האנלוגי. זאת אומרת, מבחינתי אני מצלמת, אני מודדת אור, תמונה, שתיים, של הפריים הזה שבחרתי, ופה גם עשיתי איזשהו מין כלל כזה, שאני מצלמת עם אותה עדשה, ואותו מפתח צמצם, ואותה מהירות, וידעתי מראש שזה יהיה שחור לבן, כי אני הרי לא עוסקת פה במגדיר צמחים או משהו כזה, וגם לא היו שם צמחים מי יודע מה, הכל היה מאוד מתפורר ורקוב וחתוך, ומזדקן, וזה מאוד שיקף את הלך הרוח שלי, המצוקה הגדולה הזאת שחוויתי באותה תקופה. אמרתי, אני לוקחת את כל הריקבון הזה ואת ההתפוררות ואת המצוקה, ואני הופכת את זה למשהו מאוד יפה, מאוד נקי, מאוד מינימליסטי. זה דווקא לא כל כך מאפיין את הצילום שלי שהיה עד אותו רגע, והתערוכה יצאה. ובתקופה הזאת שהייתי שם, לא נסעתי כל יום, אני גרה בכפר סבא, נסעתי בסופי שבוע, וכל הזמן הרגשתי כאילו השארתי את התינוק שלי בתינוקייה, ואני נורא דואגת לו. ואז אמרתי, אני נרשמתי כבר, כאילו, למידג'רני, שכאילו פתחתי חשבון שם באיזה ינואר, אבל לא נגעתי בזה. ואז הגיע אוגוסט, שזה היה התערוכה שם בבארי, ואמרתי, אני צריכה משהו שיעסיק אותי, כי אני בלחץ. אני השארתי שם את התינוק שלי, מה? והתחלתי ללמוד באמת את ה... מה אני עושה עם הדבר הזה? שמעתי מפה ומשם אנשים שאומרים, מה, זה שטויות, זה לא טוב, זה לא אמנות. אמרתי, אני, זה פלייגראונד. מבחינתי, אני אוהבת לשחק, ונשארתי. אני גם באמת מהצלמים האלה שאני לא מסתובבת עם מצלמה, אני לא מצלמת כל יום. אני... כן, אבל מג'רני את כן נכנסת כל יום. כמעט. בהתחלה כן, אני מודה כן. שזה היה הרבה שעות, פתאום מצאתי את עצמי שוקעת לתוך צוללת, לתוך המידג'רני, ובודקת אותו ומנסה. עכשיו זה, הוא גם time consuming, כן? זה לא משהו ששולחים פרומפט וזהו, ביי, יש לי את התמונה שרציתי. לא, צריך המון טיפול. עוד אי אפשר היה, כשהתחלתי, להוסיף תמונות משלי. בהתחלה פשוט ראיתי הרבה דוגמאות של אנשים שכותבים משפטים שלמים, אני במברקים כאלה, והתחלתי לכתוב טקסטים מאוד קצרים, ואיך שמישהי אמרה לי, וואי, יש לך מזל של מתחילים, כי באמת הדימויים הראשונים היו mind blowing, באמת. אני גם ככה חושבת, יוצרת במושגים של טקסטים, מילים שעולות, וזה מתפתח די מהר לדימוי, והחיבור הזה בין הדימוי למילה הוא זה, הוא אני. זאת אומרת, עוד לפני המידג'רני ולפני הכל. ולאט לאט באמת התחלתי להבין מה אני עושה שם,
איך אני מכוונת את הדבר הזה, גם, האמת שגם מההתחלה ניגשתי לזה עם, עם איזשהו רעיון של מה אני רוצה לעשות שם. אני, יש לי איזו היסטוריה אישית, גם מהדברים שהצגתי, של חיבור לדמות של לילית. ומשם זה יצא, זאת אומרת, שם זה התחיל כל העניין הזה של החיבור בין הרחם והמוות וה... וה חיות, כל מיני חיות שאני יודעת שהן מאפיינות אותה, את הדמות הזאת, בכל מיני סיפורים שכותבים עליה. אני באתי לתוכנה הזאת עם רעיון, משהו מאוד כללי, אבל היה לי איזשהו רעיון, ועם הזמן הבנתי שאני יכולה לשלב צילומים שלי בתוך המידג'רנר. ואז אמרתי, אוקיי, יש לי את התינוק הזה שם בעברי, היא סדרה שמאוד קרובה לליבי, והתייחסתי אליהם כאל יצירים, משהו שהוא בין חיים ומוות, בין משהו שהוא חי לבין משהו שהוא כמל וגובע, ואמרתי, מעניין מה יקרה אם אני אקח את, את היצירים האלה, את הדימויים האלה, את הליליות שלך, את הליליות, כן, ואני אוסיף להם איזשהו טקסט שהוא טקסט מאוד מחושב, זאת אומרת, הוא מתוכנן, הוא לא טקסט אקראי, ואני אתן למין שם את הפקודה הזאת. ואז יצאו כל ההיברידים האלה, כי זה, מהתחלה גם קראתי לסדרה הזאת ניובורן, כי זה יצירים חיים חדשים או לא חיים, שזה בין זה לזה, שזה משהו חדש, וזה ריתק אותי וזה מרתק אותי, זה פתח לי עולם אחר. את יכולה להסביר למישהו שלא מבין מה בעצם מידג'רני עושה? לא ברמה הטכנית. זה לוקח השראה מכמה דברים, מערבב ומביא לך משהו. מה את הרגשת? אני יודעת שזה זה האינטראקציה שלי עם התוכנה. אני מספיק מבינה, זה גם ההתגלגלות הזאת, ההתפתחות הזאת, או החיבורים האלה בין הצילום, האנלוגי, הדיגיטלי, וגם אני תמיד חיפשתי את ה... ומעניין אותי, את המידה המסוימת של חוסר שליטה, של המקריות, ואני מתמסרת לזה, תמיד התמסרתי לזה. ואת זה יש שם הרבה. נכון, עכשיו, בתחילת הדרך שלי אני צילמתי רקדנים, וצילמתי רקדנים בתנועה, ואין לך שום שליטה, יש שליטה מסוימת, אבל התנועתיות הזאת, המריחות, זה משהו ש... יש שם איזה סוג של מקריות. מבחינתך זה נשמע לי כאילו זה קצת כמו לפתוח טארוט. זאת אומרת, יש בזה איזה אלמנט שכאילו התודעה שלך ממשיכה לשחק גם במחשב וחוזרת אלייך. זה לא שיש לו תודעה משל עצמו. לא, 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 לא. וברגע שאני התיישבתי מול המידג'רני, אז אמרתי, אוקיי, אני אומרת לו, קח את התמונה הזאת שלי, ואני בוחרת אותה, כן? ואז אני מוסיפה טקסט. טקסט שהוא יוצא, הוא כמו, לא, זה לא שירה, אבל זה כמו שירה. לפני שאני עושה enter, כן, אז אני כבר יודעת מה אני רוצה לקבל שם. אני מדמיינת, ואז אני אומרת, טוב, בוא נראה מה יצא. יש כן. בו תהליך. אני אוהב את זה שזה טקסט מחולה, זה קצת מזכיר לי כישופים שמניים של פעם. אתה אומר... תעלה ורואה מה יצא. גרגמל עושה משהו ורואה האם דרדסית תצא או שיצא משהו אחר. ממש, אבל ממש ככה. אבל אני גם רוצה להגיע לתוצאה מסוימת, אבל אני מתמסרת למקריות, לדברים שהם לא מושלמים. כן. וזה קורה, זה קורה. וזה באמת, יש את הקסם הזה, כמו שאמרת עכשיו, יש איזו תחושה של קסם, שוואו. יש לי כל כך הרבה שליטה על כל כך הרבה דברים שאני לא רוצה, כאילו שיש מקומות שאני רוצה לשחרר את השליטה הזאת. אני חושב שאמרת את המילת מפתח, אני מרגיש הרבה שהחששות, גם כשלי יש, כן, החששות מזה הם נובעים מתחושה של אובדן שליטה. וזה נשמע כאילו את מישהו, אולי גם בתור רומן, אולי זו תכונה שחייבים, אני לא יודע, ללכת על הקו הדק הזה, להגיד, אוקיי, זה מפחיד לאבד שליטה, אבל זה גם מסקרן, זה גם החדש, זה גם ה... מפתיע, ומהבחינה הזאת אני רוצה לשאול אותך, אם זה לא מפחיד אותך בכלל, או שאת מרדימה את הצד הזה, או משתיקה אותו? אמרת משהו על זה שאולי זו תכונה של אומנים. אני לא בטוחה, כי זאת אני. זאת אומרת, לי יש את ה... בטח של צלמים, אני קצת חריגה כצלמת.
דווקא באומנות אני יותר מפחדת מהשליטה. כשליטה, אני מרגישה ששליטה היא כובלת אותי, היא מגבילה אותי. אני צריכה לשחרר, אני חייבת לשחרר. וזה מאפשר לי, זה מה שמאפשר לי, את השחרור הזה. בגלל זה אני התחלתי להתנסות כל כך מוקדם בלימודים אפילו, בפוטושופ. התערוכת בוגרים שלי בקמרה הייתה עבודה בפוטושופ, היחידה, בשנת 94. במאה הקודמת. כשאנשים עוד שאלו, איך עשית את זה? איך עושים את זה? עד היום שואלים, אבל ברור שאז אמרו, מה זה? מה ציירת? אבל את למדת צילום. לא ציירתי. כן, סוג של. אבל בוא, כשגם לפני 200 שנה, כשהופיע הצילום, גם הציירים נבלו ואמרו, זהו, אין מה לעשות, אין מה לצייר. וגם כשהופיע הפוטושופ, אז הצלמים אומרים, מה זה פוטושופ? לא, מה? כאילו... כל התיאור הזה, אני אגיד לכם, אני חושבת שיש תחומים שהם יכולים להיות הרבה יותר מפחידים מ-AI. את יודעת מה, אולי יש נקודה שעוד לא נגענו בה שקשורה לפחדים האלה, ולמשל, יש אומנים שלא רוצים שאפשר יהיה לכתוב למידג'רני, תעשה את זה בסגנון של גיל רימון. לא אכפת לך שעכשיו איזה ילדה בקנזס כותבת, תעשה את זה בסגנון של אליסיה שחף? אם מישהו יכול ללמוד ממה שאני עושה ולעשות את שלו, למה לא? ההפך, בשמחה, בשמחה, באמת בשמחה. עכשיו, אם מישהו כל כך מוגבל מבחינת היכולות והרעיונות והתפיסות שלו, שהוא צריך לקחת as is מה שאני עושה ולהעתיק אותו, זה בעיה שלו. אתה יודע, אני ככה אני למדתי לצייר. לקחתי ציורים שאהבתי והעתקתי אותם. לא פרסמתי, לא, אבל ככה למדתי לצייר. אז... את בעצם אומרת שהפעולה של ההעתקה לא המציאו אותה עם ה-AI, והפעולה של הפרסום לא המציאו עם ה-AI, והבעיה היא תמיד בפרסום, ולאו דווקא באיך עשו את הדבר. מה יקרה לדימוי, לאימג' בעתיד בעינייך? האם זה לא מבלבל? מה אמיתי? מה לא אמיתי? האם כולנו נפתח עיתון ומראש נגיד, כנראה הכל לא נכון, ואז נחפש מה כן אמיתי? אנחנו כבר שם, גיל. אוקיי. אנחנו כבר שם. אנשים נוטים לחשוב שמאז שיש פוטושופ, אז הכל פייק. אני רוצה להגיד שצילום מטופל היה הרבה לפני פוטושופ. הרבה לפני פוטושופ. אפשר לעשות, לשתול דמות בתוך צילום קבוצתי ולצלם את זה שוב, ואתה לא תגלה. עם מספריים את מתכוונת. עם מספריים, אבל לעשות את זה בצורה מתוחכמת, כל כך, כל כך מדויקת, שאתה לא תשים לב שזה כן. הבן אדם הזה לא היה שם, אוקיי? יש מסורת שלמה של צילומים של מתים. בן אדם מת, הוא כבר מת. מושיבים אותו בתוך המשפחה לפני שקוברים אותו, לא, כן, זה ספוקי לגמרי, אבל זה מסורת שלמה. מקומות מסוימים, באירופה עשו את זה הרבה, נוצרים, שמת בן אדם, מלבישים אותו, מאפרים אותו, גם ככה עושים את זה לפני שקוברים אותם, ומושיבים אותו ומזמינים צלם, והצלם מצלם את המשפחה. מזכרת. אז העניין הזה של מה אמיתי ומה לא אמיתי, אני אלך קצת יותר רחוק אפילו, בלי הדברים מורבידים. אני נמצאת במקום אחד עם מצלמה ואני בוחרת מה אני מצלמת. עכשיו אני יכולה להתעלם מכל הסביבה, אבל אני תמיד בוחרת חלק מהמציאות. זאת אומרת, מה המציאות, גיל? אין דבר כזה. דווקא הצלם, הוא יודע שמה שהוא מביא לא יכול להיות שיקוף מלא של המציאות, כי אין דבר כזה שיקוף מלא של המציאות. אז יש תמיד בחירה של קרופים, של עריכה, של אפקט, אם אתה רוצה ואם לא, שה-AI רק גורם לנו להבין שזה ככה, כי זה תמיד ככה היה, ועכשיו זה לא כמו בתקופת סטלין, שפתאום נפתח עיתון ונראה שנעלם איזה מישהו מתמונה, אלא נדע שזה יכול להיות, גם, ולא רק לממשלה יהיה את האפשרות לעשות לנו את זה באיזשהו מקום. זה גם גורם מחנך בעצם. זה גם, כן, כי זה באמת משהו שאתה אומר, אוקיי, זה תמיד היה, אנחנו לא היינו מודעים, זה נורא יפה ומאוד אוטופי באיזשהו מקום להגיד, פעם ידענו מה זה מציאות ומה זה, מה זה אמת ומה זה שקר. לא, גם
בחיי היומיום שלנו אנחנו בוחרים מה אמת ומה להוציא החוצה, מה לבחור מילות. אני יכולה לבחור ללכת ברחוב הומי אדם, ואני יכולה לראות שיש הומלס שמבקש נדבה בפינה של אלנבי, אני יכולה לא לראות אותו, כי הוא לא, מבחינתי הוא לא יהיה קיים אם אני בוחרת לא לראות. זה לא שאני פתאום מתעברת, זה בחירה מה לשמוע, מה לראות, מה... נכון. לגמרי, ממש, ממש. ותודה רבה אליסיה. תודה. ואני סקרן לדעת מה הוא תעשי עם זה. תודה רבה. תודה.